הרב זמיר כהן פרסם סדרת סרטונים נגד אנשים שמנסים לנצר את עם ישראל. כמובן שזה ממש לא מצא חן בעיני ראשי כנסיית היהודים המשיחיים, ולכן הם הוציאו כנגדו סרטון תגובה. מי שמכיר את הערוץ שלי נגד המיסיון הנוצרי יודע שאני לא מדבר באוויר סתם. לכן תרשמו, בסרטון הזה אני אחשוף והוכיח לעיני כולם, שחור על גבי לבן, את השקרים הגסים של חברי הכנסייה המשיחית, ואני מבטיח ומתחייב למי שיצפה עד הסוף שעלולה לכאוב לו הבטן מרוב צחוק כשיראה את הבורות הגדולה שלהם. קדימה, מתחילים. הטענה הפגנית משיחית היא שישוע נולד לאישה בתולה ששכבה עם רוח הקודש, והם מסבירים שמה שכתוב בספר ישעיהו פרק ז' הנה על מה הרע ויולדת בן, זו נבואה על ישוע הנוצרי. אני לא נכנס עכשיו לכל ההוכחות שמדובר על סלט של שטויות ודמיונות, אלא רק נחשוף סילוף משיחי נוסף. ככה טוען הרב זמיר כהן. מה עשו הנוצרים? לקחו את הפסוק הנה על מה הרע ויולדת בן, תרגמו במקום על מה בתולה, שהבתולה הרע ויולדת בן ותקרא את שמו אמנואל, ומי זה? הנה ראיה לישו הנוצרי. המילה אלמה אין פירושה בתולה. אלמה היא אישה צעירה, היא יכולה להיות גם נשואה. בספר משלה כתוב כך, כששלמה המלך נותן דוגמאות למצבים שונים שפועלים מבלי להשאיר שום סימן. דרך נשר בשמיים, דרך אונייה בלב ים, דרך גבר באלמה. נשר בשמיים הוא אף, הוא לא משאיר שום סימן מאחוריו. אונייה בלב ים, אישתה בים, אין שום סימן מאחוריה, הכל מתאחה חזרה. וכך דרך גבר באלמה, כלומר באישה שהיא כבר בעולה, הוא לא מדבר על בתולה. הוכחה מתוך פסוקים בתורה שאלמה פירושו של דבר אישה שהיא כבר נשואה. היא יכולה להיות נשואה, יכולה להיות רווקה, אבל אין פירושה בתולה. יפה, אז הרב זמיר כהן מסביר שפירוש המילה אלמה בתנ״ך הוא לא בתולה בדווקא. למשל, כמו שורים שכתוב בספר משלי, דרך גבר באלמה. אבל המשיחים טוענים שדרך גבר באלמה פירושו שדרך גבר לאהוב אישה בליבו. ושימו לב איזו הוכחה הדוקטור התיאולוג הגדול מספק. דרך אגב, באתר כיפה מצאנו שמפרשים את דרך גבר באלמה כמונו, בתור הרגש שבלב. אפ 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 אפ, מה זה שם? חצי דף מאתר כיפה? למה הוא לא מראה את כל הדף? אם הדוקטור המשיחי, המעולל, החכם, טוען שבאתר כיפה מפרשים כמוהו שדרך גבר בעלמה פירושו אהבה שבלב, אז למה הוא מציג רק חצי דף? נשמע לי חשוד. בואו נצא לחקור ולחפש את הדף שהתיאולוג הציג רק חצי ממנו. מחט בערימה של שחת, אבל ברוך השם, הנה מצאנו את הדף. ושוב מתגלה סילוף חריף ושטות גדולה ועצומה. תראו, המשיחי טען שבאתר כיפה מפרשים את המילים דרך גבר באלמה כמוהו, והוא הציג את התמונה החצויה הזאת. אבל היהודים האמיתיים לא פריירים. בואו תראו את הדף השלם, פשוט לא יאומן. חברים יקרים, איזה בושות לדוקטור שנתפס שוב עליך. אתם יודעים מה הוא הציג לנו? הוא הציג כתבה מאתר כיפה שלא קשורה בכלל לפירוש הפסוק ולא לנושא הזה. בכתבה הזאת שנכתבה על ידי ראו מערערי, תחת הכותרת דרך גבר באלמה, או למה אני לא מצליחה לשדך, הכתבת בסך הכל מספרת על כך שהיא לא מצליחה לשדך בין בחורים לבחורות, כי היא לא מבינה לליבם. ובסוף היא כותבת, ומה עם דרך גבר באלמה? כלומר, מה קורה עם ניסיונות השידוכים הכושלים שלי? אני עדיין מקווה שאוכל יום אחד להבין את הדרכים המובילות בין ליבו לליבה. אין שום קשר לשום פירוש של אף פסוק. מה הקשר? כאילו אנחנו טיפשים ולא יכולים לבדוק. וואי וואי וואי, אני לא מאמין. רגע, תעצרו את הכל. גם את המוזיקה ברקע. אחים יקרים, אתם מעכלים מה בדיוק ראינו פה? הדוקטור התיאולוג מפנה אותנו לכתבה מאתר כיפה, שעוסקת בכלל בחוויות השידוכים של איזו גברת, ומציג על המסך חצי דף, חושב שאנחנו טיפשים ולא יכולים לבדוק, וטוען שמדובר על כתבה שמפרשת פסוק כמו שהוא פירש. ריבונו של עולם, מה זה השיטות האלו? דרך אגב, באתר כיפה מצאנו שמפרשים את דרך גבר באלמה כמונו, בתור הרגש שבלב. ככה זה כשאין לך תשובות אמיתיות. בדיוק! נקסט!
הרב זמיר כהן טען שהברית החדשה מכילה טעויות רבות ומביכות. אחת מהן היא... צריך לדעת שכותבי ארבעת הספרים האלה לא היו אנשים מלומדים. מציינים שיעקב ירד למצרים עם 75 נפשות. ועוד טעויות מביכות כאלה. לא זמיר, מה שמביך זאת הבורות שלך בהכרת היסטוריה בסיסית ובדברים שכל סטודנט שנה א' בחקר המקרא יודע. מי שלא מלומד פה זה אתה, והוכחת את זה עכשיו מול כל עם ישראל. נעצור לשנייה אחת כאן, רק כדי לומר לכם שבגלל שהמשיחי דיבר בחוצפה לרב גדול בישראל, תכף נחשוף מכאן הבור האמיתי. נמשיך. אז מאיכן ציטטו מחברי הברית החדשה? נוסף למסורה, יש לתורה ולתנך מספר נוסחים, כגון השבעים, הפשיטה, ירושלמי, אונקולוס, יונתן, אורם צובה, וולגטה, קומרן ועוד. חלקם היו קיימים גם לפני 2000 שנה, ומהם ציטטו מחברי הברית החדשה. במקרה הזה, מתוך השבעים או מתוך קומרן. אוקיי, אז המשיחי אומר שהרב זמיר בור ולא מלומד, כי הוא לא מכיר נוסחים שונים של התנך כביכול, שמתוכם כותבי הברית החדשה ציטטו. תכף נגיע לשטות הנוסחים שהוא הזכיר, אבל קודם כל, בואו נבדוק מי כאן הבור האמיתי. המשיחי, שאמור להיות דוקטור ותיאולוג, בעצם טוען שהטעות שבברית החדשה היא לא באשמת הכותבים. למה? כי הוא טוען שכותבי הברית החדשה ציטטו מספר שנקרא תרגום השבעים, שזה תרגום התורה ליוונית, ובתרגום השבעים כתוב בטעות שיעקב ירד למצרים ב-75 נפש. וכותבי הברית החדשה בסך הכל ציטטו את הטעות הזאת שלא באשמתם. כעת שימו לב איך הדוקטור המשיחי מנסה להסביר איך הטעות הזאת נכנסה לתרגום השבעים. אפשרות נוספת היא כי הם בחרו למנות גם את יעקב עצמו וארבעת נשותיו, לאה, זלפה, רחל ובילה. מה כל כך מצחיק? כל ילד בגן יודע שרחל אימנו לא יכלה לרדת עם יעקב למצרים. למה? כי בתנך כתוב שהיא מתה כבר הרבה זמן לפני כן. ותמות רחל ותיקבר בדרך אפרתה היא בית לחם. אז האם הדוקטור התיאולוג לא קרא את התנך? הוא לא יודע שרחל כבר מתה? עכשיו חשפנו מי כאן הבור האמיתי. לא זמיר, מה שמביך זאת הבורות שלך בהכרת היסטוריה בסיסית. לא מר משיחי, דוקטור, תיאולוג. מה שמביך זו הבורות שלך בהכרת התנך, והוכחת את זה עכשיו מול כל עם ישראל. והוא עוד רוצה שנאמין לו שישוע הנוצרי רמוז בתנך. הוא בכלל מכיר את התנך כדי למכור לנו את השטות הזאת? זה מה שקורה כשלא מלמדים היסטוריה בישיבות. לא, זה מה שקורה כשלא לומדים תנך. ועכשיו נעבור לגוף הטענה שלו שכותבי הברית החדשה ציטטו מתרגום השבעים. אחים יקרים, זו אחת הטענות הכי אביליות ששמעתי בחיים. למה? כי המשיחיים טוענים שהברית החדשה נכתבה ברוח הקודש. הם טוענים שנכתבה בהשגחה אלוהית עליונה. אז אם הברית החדשה נכתבה ברוח הקודש, איך יכול להיות שרוח הקודש מצטט את תרגום יווני לתורה במקום לצטט את הטקסט המקורי שניתן למשה רבנו בהר סיני? למה רוח הקודש מצטט את תרגום לתורה במקום לצטט מהטקסט המקורי שניתן על ידי בורא עולם בהר סיני? האם תרגום יווני לתורה עדיף יותר מהמקור? או אולי רוח הקודש לא מבינה עברית? חברים, אין כאן טיפת היגיון. וחוץ מזה, בואו נגיד שפשוט התחשק לרוח הקודש לצטט מתרגום השבעים ולא בא לה לצטט מהמקור. זכותה. אז האם רוח הקודש לא שמה לב שהיא מצטטת טעות? האם רוח הקודש לא יודעת שיש טעות בתרגום השבעים? והיא עוד מכניסה את הטעות הזאת לברית החדשה? פשוט בדיחה משיחית. ומה לגבי הנוסחים שהדוקטור הזכיר? האם באמת לתנך יש נוסחים שונים? נעבור ממש בזריזות על הנוסחים כביכול שהוא הזכיר. תרגום השבעים. לא מדובר על נוסח לתורה, אלא על תרגום התורה. מה הקשר לנוסח? תרגום השבעים המקורי הוא תרגום התורה לשפה היוונית שנעשה על ידי חכמים יהודים לפני כ-2300 שנה. וכהערה צדדית, אני רק אציין שתרגום השבעים שיש היום זה לא התרגום המקורי, אלא תרגום שעבר שכתוב נוצרי מקיף. איך שלא יהיה, לא מדובר על נוסח לתורה, אלא על תרגום לתורה. פשיטה.
גם כאן המשיחי מנסה לחרטט אותנו, וחושב שלא נלך לבדוק. פשיטה היא תרגום של הביביליה, הברית הישנה והברית החדשה, לשפה הסורית, תרגום ולא נוסח. אונקלוס, שוב אותו סיפור. תרגום אונקלוס הוא תרגום יהודי לשפה הארמית לחמשת חומשי התורה, תרגום ולא נוסח. יונתן, התרגום המיוחס ליונתן, או פסאודו יונתן, מכונה גם תרגום ירושלמי או תרגום ארץ ישראל, הוא תרגום ארמי לתורה, תרגום ולא נוסח. ירושלמי, ירושלמי זה אותו תרגום כמו יונתן הקודם. כנראה שהמשיחי היה בטוח שלא נלך לבדוק, לכן החליט להכניס אותו פעמיים. וולגטה, וולגטה היא התרגום החשוב ביותר של כתבי הקודש הנוצריים, הביביליה ללטינית. בדיוק כמו לפני כן, תרגום ולא נוסח. ארם צובה. ארם צובה זה לא נוסח לתנך, אלא כתב יד עתיק, כמו שכתוב באתר הרשמי של מוזיאון ישראל. כתר ארם צובה הוא כתב היד העתיק ביותר של התנך בשלמותו המוכר לנו. בקיצור, עותק ולא נוסח. קומרן, מגילות מדבר יהודה הם אוסף כתבי יד עתיקים שנמצאו באזור ים המלח. חלקם של התנך וחלקם של ספרים אחרים. בואו ניכנס לאתר של מגילות מדבר יהודה. תראו מה כותב מנהל רשות העתיקות שוקה דורפמן. מאות כתבי יד המורכבים מאלפי קטעים. בקיצור, לא מדובר על נוסח לתנך כמו שהמשיחי טען, אלא על כתבי יד עתיקים. ודרך אגב, מתי שמתאים למשיחים, מדובר על נוסחים לתנך. ומתי שמתאים למחרת, אז הם טוענים כמוני שאלו תרגומים לתנך. בתרגומים העתיקים של השבעים, הפשיטה והוולגטה לדוגמה, תורגמה המילה אלמה לבטולה. וכשבא להם, מדובר על נוסחים לתנך. יש לתורה ולתנך מספר נוסחים, כגון השבעים, הפשיטה, ירושלמי, אונקולוס, יונתן, ארם צובה, וולגטה, קומרן ועוד. וזה עוד באותו סרטון. לסיכום, בברית החדשה כתוב בטעות שיעקב ירד למצרים ב-75 נפש, נקודה. אם המשיחים רוצים לתרץ שהברית החדשה העתיקה מתרגום ה-70, אז הם יורים לעצמם ברגל. כי הם טוענים שהיא נכתבה ברוח הקודש. וגם ראינו שכל הנוסחים לתנך שהדוקטור הביא הם בכלל לא נוסחים אלא תרגומים לתנך. וגם חשפנו שאכן יש כאן אדם בור ועם הארץ גדול, וזה לא הרב זמיר. נקסט! קודם כל נפתח בחשיפת שקר גס ומטלטל. המשיחים מנסים להראות כאילו שיש חוקרים שתומכים בכך שישוע היה כביכול נביא. שימו לב. כך גם על פי ההיסטוריון והארכיאולוג דוקטור מיכאל אבי יונה מהאוניברסיטה העברית, שכותב כך בספרו. ישו היה נביא אמת. הוא ניבא כי מבניין בית המקדש לא תישאר אבן על אבן, ודבריו נתקיימו. מה, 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 מה? דוקטור מיכאל אבי יונה טוען שישוע היה נביא אמת? נשמע לי חשוד מאוד, במיוחד כשהמשיחים מצטטים אותו. אני רוצה לבדוק לעומק. בואו נבדוק בספר של דוקטור מיכאל אבי יונה בימי רומא וביזנטיון, שהמשיחי ציטט ממנו. אוי, רק רגע, אין לי את הספר הזה. מה עושים? אין בעיה, נלך לקנות אותו. מניעים, עומדים בפקקים, חונים, משלמים על הספר וחוזרים. מה לא עושים כדי להציל את עם ישראל מהמיסיון הנוצרי? עכשיו, כשהספר אצלי, השקר המשיחי המרגיז נחשף. חברים, אתם יושבים? חבר הכנסייה המשיחית ציטט מהספר של דוקטור מיכאל אבי יונה. עכשיו בואו נראה מה באמת כתוב שם. בערך בשנת 360 לאחר הספירה, יוליאנוס קיסר רצה להקים מחדש את בית המקדש בירושלים. דוקטור מיכאל אבי יונה מפרט את הסיבות והטעמים של הקיסר. אולם, בין שאר הטעמים היה טעם מיוחד שהניע את הקיסר להקים את המקדש הירושלמי דווקא. חורבן בית המקדש ועיר הקודש שימש חומר מצוין לתעמולה הנוצרית במשך מאות שנים. הם, כלומר הנוצרים, הוכיחו בזה, כלומר בחורבן בית המקדש, שלושה דברים. א', שהיהודים ירדו מדרגת העם הנבחר. ב', שהם אשמים בהוצאת האל ישו להורג. והדבר השלישי שהנוצרים ניסו להוכיח מחורבן בית המקדש הוא שישו היה נביא אמת. הוא ניבא כי מבניין בית המקדש לא תישאר אבן על אבן ודבריו נתקיימו. ומה עשו המשיחיים? עקרו את המילים האלה מהקשר שלהם בספר וציטטו אותם כאילו דוקטור מיכאל אבי יונה אומר שישוע היה נביא אמת. דוקטור מיכאל אבי יונה בסך הכל מציין מה הנוצרים ניסו להוכיח מחורבן בית המקדש, והוא אומר שאחד הדברים שהנוצרים ניסו להוכיח זה שישו היה נביא אמת. הוא ניבא כי מבניין בית המקדש לא תישאר אבן על אבן ודבריו נתקיימו. זה מה שהנוצרים ניסו להוכיח, וזה לא ציטוט של דוקטור מיכאל אבי יונה כמו שהמשיחים מציגים זאת. הבנתם עם איזה מין אנשים יש לנו כאן עסק? לא להאמין!
בהמשך הסרטון נראה עוד דברים כאלה. אין להם שום בעיה לשקר ולסלף בשיא החוצפה. ועכשיו שאין לנו בכלל שכל ללכת לבדוק. לא במקרה הרבנים כל כך סולדים ומפחדים מעולם המחקר. ההיסטוריה והלוגיקה לא בצד שלהם. אני הולך לשטוף פנים להירגע. אוקיי, אפשר להמשיך. הרב זמיר כהן טען שבברית החדשה אין נבואות. בנצרות אין שום נבואה מחודשת שאינה מופיעה בתנך. כמו שאמרנו, בברית החדשה עצמה אין אפילו נבואה אחת. ואת זה, זמיר, אתה אומר כי בדקת בעצמך? כמובן שלא. העתקת מיוסי מזרחי, שגם הוא לא בדק בעצמו. אחרת, הייתם מגלים שיש. הנה דוגמה. בסביבות שנת 30, ישוע ניבא את החורבן הטוטלי של בית המקדש השני. בצאתו מבית המקדש, אמר אליו אחד מתלמידיו, רבי, ראה איזה אבנים ואיזה בניינים. אמר לו ישוע, אתה רואה את הבניינים הגדולים האלה? לא תישאר אבן על אבן אשר לא תופל ארצה. בית המקדש השני אכן נחרב לחלוטין 40 שנה מאוחר יותר, בסביבות שנת 70. לא רק זה, אלא בדיוק כפי שישוע ניבא, אפילו אבן אחת לא נותרה עומדת על טילה. אוקיי, סבבה, אני אזרום עם המשיחי המזוקן. בואו נגיד שישוע אכן ניבא שבית המקדש יחרב. נגיד, יפה, עכשיו המשיחי בעצמו הוכיח שישוע הנוצרי הוא רמאי, ונביא שקר גדול. למה? כי על פי הברית החדשה, ישוע דיבר על הבניינים הגדולים, ברבים. הוא לא אמר רק בניין ביחיד, אלא שמכל הבניינים שבמתחם בית המקדש לא תישאר אבן על אבן. ואם זו נבואת אמת, אז היא חייבת להיות מדויקת. אבל כל ארכיאולוג מתחיל יודע כי בהחלט נשארו הרבה חלקים מהבניינים שסביב בית המקדש, שאפילו כעת בימינו הם אבן על אבן. למשל, החלק התחתון של הכותל המערבי, שהוא החומה שהקיפה את בית המקדש, לא חרב מעולם. גם שערי חולדה, המתוארכים על ידי דוקטור איילת מזר לימי בית שני, לא חרבו. החוקר ג'יימס טרנר חשף את שרידי שער ברקלי, המתוארך לימי בית שני. וגם שער ווילסון מתוארך לימי בית המקדש השני. ואם זה לא מספיק, נשארו רחובות שלמים מימי בית שני, ומנהרה באורך של 62 מטר ועוד מבנים נוספים. וההיסטוריון יוספוס פלביוס כותב במפורש שיהיו עוד אנשים בזמן ישוע שטענו שבית המקדש יחרב. זה היה די ברור בתקופת הרומאים, אז אין שום דבר מיוחד בנבואתו כביכול שישוע. אבל האמת היא שיש לי וידוי. אני רוצה להודות שיש עוד נבואה של ישוע בברית החדשה. ככה ישוע מתנבא ומבטיח למאמינים בו. ואלה האותות אשר ילוו אל המאמינים. ירימו נחשים ואם ישתו רעל ממית לא ינזקו. הנה נתתי לכם את הכוח לרמוס נחשים ועקרבים. ישוע מתנבא ומבטיח למאמינים בו שירימו נחשים, ידריכו על הקרבים וישתו רעל ולא יקרה להם כלום. אהה, אז יש לי הצעה. אם חברי הכנסייה המשיחית רוצים להוכיח לנו שהנבואות של ישוע אמיתיות, למה שלא יעשו סרטון עם נחש צפה ויעבירו אותו ביניהם ככה בסבבה? או ייתנו נשיקה לעקרב צהוב, או שאולי ייקחו איזה קוס אקונומיקה ויעשו סברי מרנן לחיים ויוכיחו לנו שישוע היה נביא אמת. ולפני שהמשיחים יקפצו ואמרו שמדובר במשל או משהו כזה, הנה תראו שיש נוצרים שלא אמרו שזה משל, והם מבססים את האמונה שלהם על הפסוקים שציטטתי מהברית החדשה. לסיכום, תפסנו את הכנסייה המשיחית בעוד צילוף מרגיז, שסילפו את ספרו של מיכאל אביונה בצורה קשה, והוכחנו שישוע היה נביא שקר. בקיצור, הרב זמיר כהן צדק, בברית החדשה אין נבואות ולא נעליים. נקסט! בואו נראה סילוף משיחי נוסף. חברי הכנסייה נאבקים להציג רבנים או דמויות אקדמיות שתומכות בכך שישוע נולד לאישה בתולה. אני לא נכנס עכשיו לכל ההוכחות שעניין הבתולה זה פשוט שטות פגנית גמורה, אלא אני אתרכז בראיות לכאורה שהמשיחים מביאים. אם זמיר היה מכיר את המקורות שלו עצמו, הוא היה יודע שהרעיון של משיח שנולד לאישה בתולה, זאת אומרת ללא אב ביולוגי, הוא קונספט יהודי קלאסי שאפילו חז"ל לימדו. פרופסור חננאל מק, מומחה לתלמוד מאוניברסיטת בר אילן, כתב בדיוק על הנושא הזה, ומפנה לדרשה שחיבר מי שהיה הרב של רש"י בכבודו ובעצמו, רבי משה הדרשן.
הדרשה מבוססת על שילוב של דמותו האנושית של המשיח שאין לו אב בשר ודם, נבואת העבד הנענה והסובל בישעיה נון ג' היא פרשת הנה ישכיל עבדי, ומזמור תהילים קופיוד המתאר את יחסי האל עם היושב לימינו ועם מלכי צדק. אם כך, רבי משה הדרשן, שרשי למד לרגליו, הבין גם הוא ואף לימד כמונו, כי למשיח אין אב ביולוגי. פרופסור חננאל מק מצטט מכתבי רבי משה הדרשן. יפה מאוד. עכשיו בואו תראו מה המשיחי שכח להראות לכם. אוי, אבל בשביל זה אני שוב צריך לקנות ספרים. אין בעיה, הולכים לקנות. הפעם נוסעים ברכבת, עולים, לומדים קצת גמרא בדרך, קונים, חוזרים. נראה לי שהחודש אני אצטרך לעבוד שעות נוספות עם כל הספרים האלה, אבל אין מה לעשות, חייבים להציל את עם ישראל מישוע הנוצרי והברית החדשה. כעת שהספרים אצלי שוב נחשף סילוף קשה. שימו לב מה כותב פרופסור חננאל מק בעצמו בספרו מדרש האגדה בעמוד 113 על כתבי רבי משה הדרשן. לוטים חייו ביצירתו של רבי משה בערפל, ולא ניתן להציג בוודאות אפילו על יצירה אחת אשר שייכותה לו אינה מוטלת בספק. אתם מבינים? אותו פרופסור חננאל מק שמשיחים מצטטים טוען שחור על גבי לבן שאין שום אפשרות לייחס בוודאות את הכתבים האלו לרבי משה הדרשן. ובספרו פשטן וגם דרשן בעמוד 420 הוא מסביר, הדרשות המשיחיות הרבות והנרחבות של רבי משה שרדו בייחוד בספרות הפולמוס הנוצרי נגד היהודים, ובראשה הספר פדיון האמונה שערך הנזיר הדומיניקני ריימונד מרטיני במאה ה-13 בספרד. עכשיו אני מבין למה אי אפשר לייחס בוודאות את הכתבים הללו לרבי משה הדרשן, כי הכתבים האלו של רבי משה הדרשן השתמרו אצל נזיר נוצרי בתוך ספר אנטישמי שנקרא ספר פרגיון האמונה. כך כותב פרופסור מק בעצמו. ומה זה בדיוק ספר פרגיון האמונה? פרגיון האמונה הוא כתב הפולמוס האנטי-יהודי, המלומד, המקיף והמזיק ביותר שחיבר נוצרי בימי הביניים. הבנתם? המשיחים מצטטים את פרופסור מק שהביא את דברי רבי משה הדרשן, אבל שוכחים לספר לנו שאותו פרופסור מק טוען בעצמו שאין אפשרות לדעת האם באמת מדובר על כתבי רבי משה הדרשן, שרי הכתבים בעלי אופי נוצרי שלו השתמרו אצל נזיר אנטישמי בתוך ספר אנטי-יהודי. ומה לגבי הציטוט עצמו שהמשיחי הקריא? גם זה סילוף בפני עצמו. שימו לב מה הולך פה. זה הציטוט שהמשיחי ציטט מתוך הספר של פרופסור חננאל מק. אבל מי שיקרא את הכל יגלה שהפרופסור בסך הכל מסביר את הדרשה שהובאה בספר פגיון האמונה האנטישמי. זה הכל. ובערוץ שלי תוכלו לראות סרטון מורחב על הנושא. לסיכום, הרעיון שהמשיח יוולד לבתולה לא מופיע בדברי חז"ל ולא בתנ"ך, אלא רק בדמיון של המשיחיים, בדיוק כמו שהרב זמיר כהן טען. אז מה זמיר, גם למורה של רשי תגיד, אי אפשר? אז מה, דוקטור משיחי חצוף, עדיין חושב שאתה חכם וכולם טיפשים? נקסט. לסיכום, היום בחלק הראשון של הסרטון הזה, חשפנו את השיטות המעוותות של חברי המיסיון המשיחי נוצרי, ובחלק השני שייצא בעזרת השם ממש בקרוב נמשיך. אז מה יהיה לנו? ראינו את הבלוף המשיחי מתן כיפה. ראינו את הבורות של הדוקטור, התיאולוג, שחשב שאחרי שרחל אמנו מתה, היא יכלה לרדת עם יעקב למצרים. ראינו שבברית החדשה אין נבואות, אלא הרבה בדיחות. ראינו את הבדיחה הגדולה באופן שהם הציגו את דברי פרופסור חננאל מק. וראינו את בלוף הנוסחים שיש כביכול התנ"ך. כפי שראיתם, ההתקפות של הרב זמיר כהן מבוססות על שקרים, על סילופים, על עיוותים, על סיפורי סבתא ועל הוצאה מהקשר. אבל האמת היא שראינו שחור על גבי לבן שהרב זמיר כהן צדק בכל מילה ומילה שיצא מהפה שלו. אז מה הפלא שהמשיחים תוקפים אותו? ככה זה כשלחוצים ומאבדים שליטה. אז איך אפשר מעכשיו להאמין למילה אחת שיוצאת מהפה של ראשי המשיחים? לכן כדאי להם להכניס טוב טוב לראש שלהם. עם ישראל לא רוצה להאמין בישוע הנוצרי ובברית החדשה הנוצרית. דתיים, חילונים, חרדים, ספרדים, אשכנזים, זה לא משנה. כולם דוחים את ישוע הנוצרי כבר 2000 שנה וככה נעשה תמיד. חברים יקרים, תירשמו לערוץ שלי, זה עוזר לי להוציא סרטונים נוספים כאלו. אסיים בפנייה ישירה לכל מי שרוצה לנצר את עם ישראל. אני רוצה להגיד לכם בעברית תנכית עתיקה,
יאללה, הביתה!